שלום לכולם, היום אני אעשה אנבוקסינג לסטרימר של בילינק מדגם מיני MX3. הוא עלה לי $45 כולל משלוח מהיר שהגיע תוך שבועיים. המכשיר עצמו היום נמכר בגירבסט, האתר שבו קניתי, ב$45. כשאני קניתי אותו הוא עלה $40 ושילמתי $5 פלוס משלוח מהיר. נעבור מהר על הספק. אז יש לנו ככה, יש לנו את המודל, יש לנו CPU שזה 64 ביט ARM קורטקס A53 קוואד קור, GPU מאלי 450, RAM 2 ג'יגה, DDR3 שזה לא רע. יש זיכרון פנימי לאחסון של 16 ג'יגה מובנה. אני מתאר לעצמי שאפשר גם להכניס כרטיס זיכרון, אנחנו נצטרך לבדוק את זה. חיבור לרשת קווית, וי-פיי, בלוטות' 4.0 ומערכת הפעלה מסוג אנדרואיד 5.1, לוליפופ, ואדפטר שזה מתחים, פחות מעניין. אני הזמנתי את הדגם עם הפלאגין EU שזה מתאים לישראל, אז כשאתם מזמינים כדאי לשים לב כשאתם מזמינים את הנכון. האריזה היא מאוד סטנדרטית, מאוד אריזה סינית אפשר להגיד, חומה, בלי איזושהי השקעה ניכרת, מה שאני התרגלתי לראות כבר במוצרים סינים. אז כשפותחים את האריזה יש לנו דבר ראשון Quick Start Guide, שזה אני אישית לא משתמש בזה אלא אם כן אני מסתבך. יש לנו את הסטרימר עצמו. הסטרימר עצמו מרגיש נורא קל ביד, הוא גם נראה די קטן, אז אנחנו נעיף רק מבט קצר. אני אעשה איזשהו ריוויו בעוד שבועיים פלוס מינוס אני מקווה, יותר מקיף, אבל רק ככה לצורך שנקבל מושג. יש לנו כאן כמה חיבורים, חיבור USB, חיבור רשת, חיבור לחשמל לפי מה שאני רואה, חיבור HDMI, נראה מה יש לנו כאן. הנה יש לנו כאן מקום להכניס מיקרו SD קארד, יש לנו כאן USB, בעצם שתי תשעות USB, אחת כאן ואחת כאן. מה עוד יש לנו כאן שפספסתי? קשה למצלמה קצת להתפקש. יש פה יציאה שנקראת SPDIF שאני באמת לא יודע מה זה אומר, אין לי מושג. בחזית רשום בילינק, באמת מכשיר מאוד מאוד קל וגם נעים למגע. אז נניח אותו רגע בצד כדי שנוכל להמשיך באנבוקסינג. אז יש לנו ככה, יש לנו קודם כל כאן זה אריזה ריקה, אפשר להניח בצד. יש לנו חיבור לחשמל, יש לנו חיבור לחשמל, יש לנו, זה לדעתי, אני מתאר לעצמי שזה חיבור HDMI, אני מניח, תכף אנחנו נראה. כן, זה חיבור HDMI ל-HDMI לטלוויזיה, כלומר מחברים את זה ליציאת HDMI במכשיר אל הטלוויזיה עצמה. ולדעתי הדבר האחרון שיש לנו באריזה הזו, כן, זה ריק, זה השלט, שזה מאוד נחמד באופן כללי לקבל שלט במכשיר שעולה $40, זה לא יודע,
אותי זה מפתיע אותי לאן הדברים האלה יכולים להגיע. אז השלט עצמו יש לנו לחצני ניווט, יש לנו אוקיי, יש לנו אום, לחצן עכבר שאני מתאר לעצמי שהוא משמש כעכבר, אין לי שמץ של מושג, לחצן הדלקה, עדיין אין לי שמץ של מושג, אני מניח שיהיה לי ברגע שאני קצת תבין איך זה עובד. ווליום, להגברת ווליום, הנמכת ווליום, חזרה, אני מניח שזה תפריט, אני לא יודע. יש כאן מקום להכניס שוללות, אני חושב. כן, יש כאן איזשהו מקום להכניס שוללות, שלדעתי, אם המכשיר לא קיבלנו שוללות, זה אומר אנחנו נצטרך להוסיף שוללות בעצמנו, אבל מכשיר $40, אז כאילו את השוללות לפחות אנחנו יכולים בעצמנו להשים. וזהו, השלט עצמו הוא פלסטיקי כזה, מרגיש זול, אבל בסדר, זה באמת, בשביל $40 זה באמת אי אפשר לבקש יותר מזה. הלחצנים די עושה רושם שמגיבים, זאת אומרת, הם לחיצים נורא, שומעים את הקליקים, אני צריך לראות איך זה עובד בזמן אמת. וזהו, זה אנבוקסינג, אני אעשה בשבועיים הקרובים ביקורת על המכשיר עצמו. אני הבנתי מאנשים אחרים שקנו את המכשיר שהווי-פיי הוא קצת חלש במכשיר הזה, קצת הרבה, וזה משהו שאני גם אבדוק עד כמה שאני אוכל, כדי לראות באמת מה הסיגנל שמקבלים, מה החוזק שלו, וזהו, אני מקווה שזה היה לכם לעזר, ותמשיכו להתעדכן, בקרוב תהיה ביקורת. תודה, ביי ביי.